והוא אחד ואין שני, להמשילו, להחבירה, בלי ראשית, עוד בלי תכלית, ולא העוז והמשרד. שלום, פרשת השבוע כי תצא, בין פרשיות הלכתיות רבות, פרשת בן סורר ומורה. הייתה פרשייה מספרת על ההורים המביאים אל השופטים את הילד, והם מתלוננים שהוא בן סורר ומורה, ומפורט בכתוב שהוא אוכל הרבה, שותה הרבה יין, והדין הוא בסופו של דבר שמוצאים אותו להורג בסקילה. שואל רבי יוסי במדרש, וכי מפני שאכל זה תרתי מר בשר וחצי לוג יין, יסכל? שואל רבי יוסי שאלה קריטית. הוא מסתכל על הכפר, אולי על השיעורים ההלכתיים של כמה בשר הוא צריך לאכול, כמה יין צריך לשתות כדי להיות בן סורר ומורה, אבל הוא מעיז לשאול האם יש כאן מידתיות, מה זה הדבר הזה, וכי מפני שאכל זה כך וכך, הוא שתה כך וכך יין, הוא יוצא להורג בסקילה? ועונה רבי יוסי, ירדה התורה לסוף דעתו, מסלולו כבר קבוע, והוא ילסתם את הבריות, הוא יהרוג בני אדם, ומוטב שימות זכאי ועל ימות רשע. בלי להתייחס כרגע ערכית לתשובתו של רבי יוסי, אלא יותר מעניין אותנו השאלה שלו. התעוזה לשאול וכי מפני יסכל, זה בעצם תורתם הגדולה של התנאים או של תורה שבעל פה בכלל. והשאלה הזאת אולי עומדת בראש שלוש תשובות של חז"ל בפרשת בן סורר ומורה. שרבי יוסי עונה, ירדה התורה לסוף דעתו, עונים בתוספתא שהדבר הזה לא היה ולא נברא, ותשובה נוספת על ידי תנאים שבה מקשים מאוד בפרטים השונים ההלכתיים, כך שהדבר הזה יהיה נדיר מאוד, אולי גם זה בלתי אפשרי בכלל, שיצא לפועל באופן מעשי. ואם כן, השאלה זה הדבר החשוב. חז"ל מעיזים לשאול שאלות קשות ולענות בהתאם לשאלתם הטבעית. הייתכן? הרי יש לי תפיסה מרכזית מה התורה אמורה לומר, מה המסר העיקרי של התורה, ועל כך שואלים התנאים, וכי יכול להיות הייתכן? שאלת הייתכן עומדת בבסיס לימוד התורה שלנו, אם מותר לומר כאן במעלה גלבוע, וזאת השאלה העיקרית. ואחר כך לנסות להבין מה התשובה שחז"ל נתנו לדבר הזה. וזה ההבדל הגדול בין תורה שבכתב ותורה שבעל פה. תורה שבכתב באה עם איזה מסר כללי כאן, והפרשנים עסוקים מה היה המסר, מהו המסר של תורה שבכתב, אבל תורה שבעל פה מעיזה לשאול וכי מפני, ולענות את התשובות שהן עונות. וזה מה שעושה את לימוד התורה כדבר מרתק, אנושי, והתמודדות אינטלקטואלית, הומנית, מול המקורות השונים, והכל, הכל זה תורה. שבת שלום. אשר מלאך בטרם כל יציר נברא, לעת עשה בחפצו כל הזי מלך שמו נקרא.